וולקאם למפגש הרביעי שלנו, פה במסרט. עדיין יש פה פרצופים חדשים, אז אני תמיד שמח לראות אנשים שעוד לא היו. המצגת פתיחה שלי עם העדכונים והחדשות בדרך כלל מתקצרת ממפגש למפגש, אני מוריד את השקפים של החזון והוויז'ן והמטרות שלנו, אבל אני אדבר עליהם בקצרה. בעצם כשהקמנו את הקבוצה, המטרה העיקרית זה ליצור, באמת להפגיש בקהילה הזאת של המפתחים, מפתחי C++, בדרך כלל אנשים מאוד מאוד מקצועיים, כל אחד עובד בקיוביקל שלו, בחדר שלו, לא תמיד מכירים את האנשים האחרים שמתעסקים בתחום. מדי פעם אנחנו רואים, מסתכלים על וידאו עם וידאו, בכנסים ודברים מהסוג הזה, אבל לא כל כך מכירים אנשים אחרים, ודווקא החבר'ה שמגיעים לפה, אני תמיד צופה שהם יהיו הלוקל גורו בקבוצות שלהם או בחברות שלהם, ואני חושב שאחד הדברים שמאוד רציתי זה באמת שאנשים האלה ייפגשו וכן לבנות איזושהי קהילה של אנשים שהם מכירים אחד את השני, לומדים אחד מהשני, מלמדים אחד את השני, וככה נבנה ונלמד ונתקדם. עכשיו, אחד הדברים שאני עשיתי במפגשים הקודמים, שאני חושב שהיו מאוד נחמדים, אני חושב שעכשיו יש פה... לראות, אני עושה משהו קטן של 3 דקות של Meet Your Neighbor. זאת אומרת, תפנה למישהו שיושב ממילך או באחד צדדים או מאחוריך שאתה לא מכיר אותו, שלא באת איתו. תגיד לו מי, תסביר לו, תגיד לו מי אתה, מאיפה באת, ואם היית מפתח, מה היית עושה היום. אז יאללה, עזוב, עוד 3 דקות. עוד דבר שאני אוהב לעשות, זה באמת אחד המטרות של הקבוצה, אולי המטרה המוצהרת העיקרית שהיא סריטה שלי, זה באמת לנסות, אני רוצה את הקהילה גם של ירושלים וגם של תל אביב, והצורה שאני עושה זה אני, נכון לכרגע לא מתכנן מיטאפים לא בירושלים ולא בתל אביב. למרות שזה כן מוביל לקשיים מסוימים, בין אם זה בספונסרים או בין אם זה באנשים, יותר אנשים מתלוננים על הקטפים, ולדעתי זה בגלל שאתם לא רגילים או המצפים או משהו אחר. כי אני חושב שאם נעשה את המיטאפ בגוגל קמפוס, או יש לנו הצעה לבוא לרוטשילד, אז רוב האנשים שבאים מאזור ירושלים לא יגיעו, ואולי אפילו גם מאזורים יותר קרובים מירושלים, וכנ"ל אם אני אלך נעשה בהר חוצבים, או בירושלים איפשהו, אז גם אני מאמין שחלק גדול. מקום ניטרלי באר שבע. מקום ניטרלי באר שבע. אני, האמת שאני מעדיף על באר שבע, אני מעדיף שנקים שם סניף. יהיה לנו צ'אפטר של קורס C++ בבאר שבע. קורס הוא מחוז דרום. כן. ואחד מהם שאני רוצה כן לראות אם מי פה מאזור ירושלים הגיע, גם. אוקיי, יש לנו חצי גם מאזור תל אביב. ארבעה אנשים ומאזור באמצע מודיעין, רחובות, זה... טוב, זה כבר לא... אוקיי, אבל אנחנו כן רואים פה בערך חצי מירושלים, חצי ממקומות אחרים, אז אני חושב שזה... מפגישה לפגישה זה די מוכיח את עצמו שאנחנו כן מקבלים את המגוון של אנשים. באמת, המטרה לתת הרצאות על המגוון גדול של נושאים. מה שאני כן רוצה לאתגר אתכם, אני רוצה שנעשה מפגש של Lightning Talks. זאת אומרת, זה הרצאות של 5 דקות על משהו קטן, משהו מצחיק, משהו מעצבן, משהו חביב שנתקלתם, אבל אני רוצה שכולכם תיתנו. אז אני זורק פה טנטטיבית שזה יהיה ביוני, וכל אחד צריך לתכנן 5 דקות של לבוא ולהציג. זה יכול להיות מצחיק, זה יכול להיות באמת מה שמתחשק, ובאמת זה הכניסה הכי קלה לבוא ולדבר, אם מישהו מדבר על השאלה לא מעניין אותך, זה נגמר אותו 5 דקות, אם זה כן מעניין, אפשר להתפוס אותו אחר כך, נכיר את כולכם. אז אני אומר, תכינו את ה-Lightning Talk שלכם, כי יוני כנראה, או אולי יולי, נראה אתם בקיץ כבר נפתח לראות איך אנחנו עובדים. אבל נעשה סשן מיוחד ל-Lightning Talk. מפגשים חודשיים, אנחנו חודש רביעי, בינתיים אנחנו ברול של 4 חודשים. יש לנו עוד המון הרצאות כבר מרץ מלא, אפריל לדעתי גם מלא, ואני כבר מתחיל, יש לנו כבר כמה אנשים שיושבים פה שמתוכננים למאי, אז אנחנו באמת, יש הרבה מאוד תוכן מדהים, פשוט רק צריך להגיע לשם, ועוד פעם אני מנסה, זה גם אני מדבר למצלמה,
תתארגנו בקארפול, הנסיעות, הפקקים הופכים לזמן, מזמן מת לזמן איכות. גם תכירו אנשים, זה אחת הסיבות גם שאני עושה תמיד שיונה פה, באמת, שלא תרגישו לא נעים לפנות למישהו, מקסימום יגיד לא, כאילו. אז לא לפחד לשאול, אם לא שואלים, התשובה בטוח פה. איפה אנחנו מוצאים אותנו? כמובן כולכם מכירים, במיטאפ.קום. התוספת העיקרית פה כרגע זה, יש לנו ערוץ יוטיוב חדש, יש בו שלושה וידאויים של המיטאפ הקודם. אני מקווה שיהיה לנו גם בקרוב, בימים הקרובים, תודה למיכאל על ההפקה והעריכה, וידאויים המפגש הזה. המצגות שלנו נמצאות בגיטהאב, יש לנו אתר גיטהאב, קורסי PPIL, זה ארגון של גיטהאב, ויש בו כמה ריפוזיטוריז, בין השאר ריפוזיטוריז שאנחנו מעלים את כל, את הסליידקס. אפשר לתפוס אותי בדרך כלל גם, וגם הרבה חבר'ה פה בסלאק, ב-CPP סלאק, בקבוצה יש לנו user group IL קורסי PPP. צריך לקחת בחשבון שהסלאק הזה יש לו ווליום עוד מאוד גדול, והמגבלה של סלאק לחינם זה נדמה לי 10,000 הודעות בשבוע. 10,000 הודעות היסטוריה, ובסלאק שלנו רצו בערך 20,000 הודעות, אז זה כל שלושה ובהם הכל נמחה. אז אם אבל כן רוצים לתפוס אותנו, אפשר למצוא אותנו שם. גיטהאב, יש אתר Israel C++ בפייסבוק, שזה משהו בשילוב שלנו והקבוצה בחיפה, שאנחנו בדרך כלל מפרסמים שם הודעות. אתם מוזמנים, אני לא כל כך פעיל בפייסבוק, אבל זה המידע כן נמצא שם. אם מישהו צריך אותי, זה האימייל שלי, אני בדרך כלל, אני גם מבין הרשתות החברתיות, אני קצת יותר פעיל בטוויטר בעיקר. והמדגם הצוות הזאת תהיה בריפוזיטורי, אז לא צריך להתאמץ. קצת חדשות על הקבוצה, כבר בשבוע שעבר, מיכאל הצטרף אלינו כ-co-organizer, והוא קיבל את התואר של האודיו-וידאו אדיטור, פרודוסר שלנו, וגם מגיע למזל טוב, נולד לתינוק לפני... כמובן, חדשות חשובות, תעשו סאבסקרייב לערוץ שלנו ביוטיוב, זה חשוב, וזה אולי יום אחד יהיו מאות צפיות ואלפי צפיות, ונקבל את ספונסור מיוטיוב. כמובן, תודה לגבי צ'ביק, שהצטרף אלינו כצלם בית. אני מקווה שתמונות מעלה לאתר של מיטאפ. המפגש הבא יהיה ב-15 למרץ, שימו לב, זה יוצא שבוע לפני שהילדים יוצאים לחופשת פסח. אה, זה טוב. נכון? גם לי יש ילדים, וזה בגלל זה מתוכנן ככה, גם הרבה אנשים טסים לחול, אז זה לא עוד הרבה, זה איזה שלושה שבועות מהיום. בעיקרון שריינתי את המקום הזה, אבל זה לאו דווקא יהיה פה, אני כן, אנחנו בודקים כל מיני אפשרות בשיחות. אנחנו, איך אמר טל ברודי? אנחנו במפה ואנחנו נשאר במפה, לא רק בכדורסל, בהכל, נכון? אז הנה, אנחנו נמצאים, יש את ה... באתר של ISO CPP, יש מפה של ה-User Groups, ואנחנו נמצאים פה, וגם חיפה. אז אנחנו במפה. אבל מישהו באזור? זהו, שלא. אני עשיתי קרופ באזורים שאין לצערי. למען האמת, אני אומר לך, יש לנו members שהם, אני רואה שהם בואים מאמן. כי אני מניח שמיטאפ במסגרת הכישרונות שלו, הוא נותן לך רדיוס. כן, כן, כן. אני רציתי להגיד את זה, הרבה מפגשים ברמה. ברמה וכאלה. האמת, אני חייב לומר, הרבה מכם קיבלו ממני מסג'ים במיטאפ, אולי תתנו הרצאה וזה. אני גם שלחתי לחבר'ה שנמצאים שם, עדיין לא ענו לי. אני יודע שלהרבה ישראלים בעצם זה נורא מסובך לנסוע לזמן. מבחינת זה, אבל אני חושב שיש, יכול להיות של, לא. לא, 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 לא. ירדן. לא, אבל יש מעבר אלנבי שלדעתי, ערבים כן יכולים לקרוא. אתה לא יכול להיכנס. אני לא, אבל יכול להיות שהם יכולים. ואז זה לא כל כך רחוק לבוא לפה. נכון? אבל טוב, זה, you're welcome to join us. הדבר הכי קריטי לנו, ספונסורס. אנחנו באושר גדול, אחרי שכתבתי את המייל שראיתם בשבוע שעבר, יום שני שעבר, תוך פחות משעתיים חזר אליי מישהו ואומר שהם מוכנים לממן. הוא אמור לבוא, אני לא יודע, זה אתה? אז אתה לא יודע, אוקיי. אז הנה, יצחק, תודה רבה. הם הסכימו להיות ספונסור, תכף אנחנו נדבר, אבל שוב, אנחנו צריכים את זה בכל מפגש.
אין לנו עדיין משהו קבוע, סך הכל באמת לא מדובר על הרבה כסף. המקום זה, פה זה 400 שקל, לפעמים אפשר להוריד את זה קצת, האוכל זה פחות מזה, מדובר פה על בסביבות ה-230 דולר או 700-800 שקל או שזה נפלש. כמו שאמרתי, אני לא רוצה להפסיק את המפגשים, כי אם אנחנו ניקלע לסיטואציה שאין לנו ספונסור שלי, אז אנחנו, יש כל מיני אפשרויות בקאפ שחשבנו, החל מלגבות פה כסף, כל אחד שם את ה-20 שקל וזה אמור לחסות ונגביל את כמות הכיבוד. דרך לעשות משהו שאני קצת לא חושב שאני רוצה לעשות כל כך מה, שזה ללכת לעשות הוסטינג במקומות אחרים, כי אז זה אומר שזה לא יהיה באמת נגיש לכולם, אלא אם זה בכפר סבא או בירושלים או במרכז תל אביב, ואז זה חוזר לכל העניין של לחלק את ה... מי צריך לנסוע בפקקים עוד יותר העניין. אז כרגיל, השקף הקבוע שלי, איך אתם יכולים לעזור, איך אפשר להשתתף, כמובן לתת הרצאות. אני בדרך כלל פונה פחות או יותר לכל מי שאני פוגש ואומר אולי אתה יכול לתת הרצאה, אבל אל תחכו שאני אגש לכם, פשוט תגיד, הרבה מכם באו אליי עצמאית, אמרו בוא אני אתן זה, וזה ממש בכיף. וכמובן עוד פה עם ספונסרשיפ, חוץ מזה יש לנו גיטאפ, אתם מוזמנים להסתכל על הריפוזיטורי, פול ריקווסט, חלק מכם כבר עשו לי על הסליידס. לשמחתי, יש לנו צלם, יש לנו וידאו פרודוסר, בייחוד בווידאו, אם יש מישהו שכן מבין בזה יותר מאיתנו, אנחנו ככה לומדים. לא קשה, לא קשה לבין. לא קשה. ואני שם פה בקטן הוסטס, אבל מבחינתי נכון לכרגע בשנה הראשונה אני לא רואה, אם זה לא איפשהו באזור, אני פחות רץ לשם. אבל אני כן שומר את זה כגיבוי, יש לנו כמה מקומות שיצאו כבר. כנסי CPP, אז כולכם מכירים CPP Con, CPP Now, אולי מיטינג CPP בברלין. יש עוד כמה כנסים שנכנסים עכשיו בצורה חזקה ושווה לדעת עליהם. הדבר הכי חשוב, call for submissions. אני בטוח שכולם פה, יש להם את מה שצריך כדי ללכת ולהגיש הצעה להרצאה בכנסים. יש את הכנס CPSPAS באיטליה, שיש, אם אתם מגישים, צריך להגיש עד ה-24 למרץ. זה יום אחד במילאנו, ב-23 ביוני. כרטיסים בריינר, 160 דולר או לא חזור. לא יש פה אף אחד. אני עזרתי ב-100 דולר. על התאריך הזה? במילאנו. זה לא, בדקתי היום בתאריך הזה. 164 דולר או לא חזור עם ריינר. לא יש פה אף אחד. יותר מגניב, NDC Tech Town. זה היום גיליתי. זה בקונגסברג בנורווגיה, כנס גדול מאוד של פיתוח תוכנה, עם דגש על פרודקט וסיסטם אינג'ינירינג ודברים כאלה, יש להם כמה טרקים של C++, להגיש הצעות עד ה-1 במאי, והם מממנים לכם את הטיסה ואת השהייה ואת המלון, לכל הספיקרס, זאת אומרת, אם אין לכם ספונסר שלי מחברה. אז האמת היא שאני רציתי לעשות פה, לאתגר את חברי הקבוצה, וגם אלה שנמצאים פה בחדר וגם אלה שצופים בנו בבית, ללכת ולשלוח ולבוא להגיד הנה אני שלחתי, ואולי נעשה איזה משלחת לאחד מהכנסים האלה. יש עוד שני כנסים, אמבו C++ שהוא בחודש הבא, ב-11 במרץ, בגרמניה, זה כבר מוכן מדי לשלוח, ו-NDC באוסלו, לשם שלחתי כבר שתי הצעות, אני מתכוון לשלוח גם לשתי אלה, מה שיתפוס, יתפוס. ובאמת, אני לא רואה שכאילו, אלה אם יש לכם איזה אילוצים טכניים או משהו כזה, באמת שווה, זה הרגשה טובה, זה כיף, זה מגניב, זה לפגוש הרבה אנשים חדשים, בעצם כמו מה שאנחנו מנסים לעשות פה, אבל ברמה בינלאומית, ומאוד מאוד ממליץ, אני מאתגר אתכם, תבואו אליי, אני אתן לכם טישרט שישלחו. קצת חדשות של ISO CPP. לפני שבוע התפרסם הדראפט של המודיולס. מי שמכיר, זה המנגנון לניהול, בעצם בא להחליף הרבה מהאספקטים של אינקלוז' ו-pre-compiled headers ודברים מהסוג הזה. זה צעד דראפט, זה הכתובת. והוא יצא כ-technical specification, מצטרף לסטנדרט. לפני כמה ימים התפרסם מה שנקרא המיילינג
שזה כל ההצעות שהולכים לדון בהם במפגש בג'קסונוויל גם בחודש הבא. אז יש 168 לייט רידינג לפני השינה, הצעות. אם אתם רוצים לדעת מה עשוי להיכנס לשפה ב-C++20, C++23, זה המקום לקרוא, יש פה דברים מרתקים, אני חייב להודות שקראתי הרבה מהקודם, מי זה עדיין לא הספקתי, יותר מספיקות לי לעיין בו. ועוד אתר שאם אתם לא מכירים הוא ממש ממש מגניב, זה נקרא EIS-C++ Draft. זה פשוט מישהו לקח את כל הדראפט של עם כל הלטח והגועל שנורא לא קריב, והפך את זה ל-HTML, וזה מסודר בצורה כזאת, אפשר לחפש בזה ולמצוא ולתת לינקים ישירות ולמצוא את הכל בצורה אונליין. אז זה ריסורס מאוד נחמד. וכמה אחת, למי שמכם שאין לו זמן לעקוב ולקרוא ולראות מה התחדש מאז החודש הקודם, אני ומיכאל אספנו כמה לינקים נחמדים שמצאנו. אז אחד מהם החביבים, יש מפתח שקוראים לו סיימון ברנד, הוא בחור מאוד מאוד נחמד שגר בסקוטלנד, הוא נמצא בסלאק ובטוויטר, ולפני כמה, לפני שבוע הוא עשה איזשהו פרד, הוא אומר, it's time for one like, one C++ tip or fact, ובעצם הוא התחיל לעשות tip number one, tip number two, tip number three, ככה, והוא רשם איזו רשימה של, אני חושב שזה מעל 100 טיפים ורעיונות ודברים שקשורים לפיתוח C++, הכל מאוד בייט סייז, מאוד... כן? מאוד בייט סייז, מאוד נחמד, שווה ללכת לקרוא, כמובן אפשר להגיב, זה קיבל הרבה מאוד תגובות וזה... הוא גם בחור מקסים. עוד מאמר שיצא שבוע או שבוע שעבר, ב-15C++11 features you must really use to use C++ projects. אם אתם עדיין לא עשיתם את המעבר או לא השתכנעתם של-C++11 יש משהו אמיתי להציע לכם לפרויקט, שווה להסתכל על זה, שווה ללמוד, שווה לראות, יש שם באמת הרבה דברים נחמדים, הלינקים נמצאים פה. שני דברים שלצערי אין לי זמן לדבר עליהם, ואני מקווה שכן נגיע אליהם, אולי אפילו נצליח לשחד אחד מכם לתת על זה הרצאה. שתי ספריות חדשות, שיש שם גם הרבה כיסאות, אבל בואו, יש פה מקום פנוי. יש שם הרבה מאוד כיסאות. אז שתי ספריות שהתקבלו לבוסט ממש בשבוע האחרון, בוסט אאוטקאם, זה ספרייה שהיא, אם מישהו מכיר את STD Expected, שזה מין דרך להעביר, זה כמו וריאנט שהוא חצי וריאנט, חצי אופשנל, שזה להעביר או ערך או סוג של שגיאה, אז האאוטקאם הוא מין הכללה של זה, ובוסט High Order Functions, זו ספרייה שקראו לה פיט לפני זה, שהיא בחור בשם פול פלץ, היא בעצם באה לתת הרבה מאוד שירותים של functional programming, להביא אותם ל-C++, כל מיני דברים כמו carrying, דברים של לטפל בפונקציות בצורה הרבה יותר אורגנית, ממה ש-C++ מאפשר בצורה נטיבלי. זה הייתי מאוד מאוד שמח, אם מישהו היה מתנדב לעבור לתת על זה הצעה, לדעתי זה דבר מרתק, ואני מקווה שעוד נראה את זה. מאמר שקראתי באמת לפני כמה ימים, מי פה משתמש בסימק? פחות ממה שציפיתי, פחות ממה שציפיתי. קרה לי פעם. קרה? לא, אוקיי. האמת שהשאלה צריכה להיות זה למה? זאת אומרת, למה אתם... מה אתם כן עושים שאתם לא משתמשים בסימק, כי לדעתי... לא, בסדר. זה מתגור, האמת שזה בדיוק התשובה שציפיתי לה. קונפיג, כן. מייק פאז, בדיוק. אז סימק הפך להיות די הדפקטו סטנדרט לבילד סיסטם ג'נריישן. האמת שעם התגובה הזאת אני די נראה לי שאנחנו אולי ננסה לארגן פה הרצאה על סימק. נסן לא הוא נראה אותו בזמן האחרון? מי? נסן. מיסון, לא יודע, עדיין נראה לי בגיטאב תבדוק בתחת C++ רוב הפרויקטים יהיה להם סימק ליסט, זה פחות. אתה יודע שגנוב פשוט מעבירים את כל הפרויקטים שלו להיכנס.
סימק הוא רחוק מלהיות מושלם, זה האמת שאתה פה מוביל אותי בדיוק, הוא רחוק מלהיות מושלם, יש לו הרבה מאוד בעיות. אני, כשלמדתי אותו פעם ראשונה, אמרתי, זה נפלא, זה כל כך הרבה יותר טוב מכל דבר אחר, אבל זה כל כך ברור שיבוא דור שלישי, כאילו, זה עדיין לא שם. מה שבעצם המאמר הזה מדבר זה על, גם סימק עצמו התפתח לפני גרסה 3 ואחרי גרסה 3, הביא הרבה מאוד את הכלים חדשים שמאפשרים יותר להשתלט על ניהול פרויקטים. מאוד מאוד מומלץ לקרוא את זה למי שכן בונה בסימק. גם סימק זה מין כזה משהו שאחרי שאתה משתמש בו אתה לא מבין כאילו איך עלה בדעתך בכלל לעבוד עם, לשמור סולושן פיילס בתוך הגיט שלך או משהו כזה. ועוד לינק מאוד חביב, זה אתר שצמח מאיזה דיון בסלק שלי עם עוד כמה חבר'ה. יש ארנה מרץ, הוא בלוגר C++ מאוד נחמד, אם אתם רוצים יש עוד בלוג שאתה סימפליפי C++, והתחיל איזשהו דיון לפני, כמה זמן זה? זה כמעט שנה לדעתי? עוד כמה חודשים על איפה יש קומפיילרים אונליין של C++, ואנחנו עבדנו על, הרמנו את האתר הזה, שבעצם יש שם וונדבוקס וכמובן קומפיילר אקספלורר ועוד הרבה מאוד קומפיילרים עם כל הפיצ'רים שהם, כל אחד איזה פיצ'רים הוא נותן, מה נחמד בו, מה פחות מוצלח, אז שווה להיכנס ולהסתכל. בייחוד אם אתם לא רוצים להרים עכשיו סביבה ואתם כן רוצים לראות חתיכת קוד, איך היא רצה או משהו זה, או להדגים, אז זה דבר נחמד. קצת וידאוים שצצו בשבוע האחרון, כמובן, הפלאג השלישי שלי לקבוצת יוטיוב שלנו. יש לנו שלושה וידאוים, הנה של שם המפגש הקודם, ואתם מוזמנים ללכת, לצפות אם לא הייתם, לעשות סאבסקרייב, אני מקווה שנעלה גם הרצאות משם היום. אני חושב שהזכרתי בפגישה הקודמת את ג'ונתן בורקה, הוא מפתח בריטי, שיש לו בלוג מאוד, הוא בחור מאוד מאוד פורה, מוציא שני בלוג פוסט בשבוע בערך על C++, ולאחרונה הוא התחיל גם לעשות וידאוים, אז יש לו וידאו מאוד מעניין על ranges. מי שלא שמע על ranges, מי ששמע על ranges ולא בדיוק יודע מה הוא, מי שהיה... סליחה מרגע שאני מפריע לכם, סליחה. יש מי שיסגור. אוקיי. תעשי בסבוב שלו. סבבה, תודה. מי שהיה בהרצאה הראשונה שנתתי על ה... תוכנה שמגרילה שהדגימה ranges ורוצה ללמוד יותר. הרצאה מאוד וידאו מאוד נחמד, שווה ללכת להסתכל. יש קבוצה בשוודיה שנקראת Sweden CPP, הם גם התחילו לאחרונה לצלם את הסרטונים שלהם, את ההרצאות שלהם. יש שם כמה הרצאות ממש טובות. זו אחת הסיבות שחשבתי לעשות פה גם הרצאות באנגלית, כדי לפנות לקהל יותר בינלאומי. למשל אחד הוידאוים האחרונים שעלו, Meta Crush Saga, C++ 17 Compile Time Game. הוא כתב Candy Crush בזמן קומפילציה, זאת אומרת, הוא עושה מין לופ כזה של קומפילציה, והתוצאות של המשחק זה ה-Arrow וה-Warning Messages של הקומפיילר, זה משהו הזוי לחלוטין, אבל זה נראה, מסביב יש למה טוב מזל שמישהו אחר עשה את זה. כן, כן, נכון. זה בוסט ספירט, לדעתי. כן. וג'ייסון טרנר שעושה את ה... יש לו סדרה של... נקרא C++ Weekly, וידאוים כל שבוע, משהו כמו 5 דקות על פיתוח ב-C++. הוא התחיל עכשיו מין תת סדרה, החל מסרטון המאה שלו, זה המאה ואחד, Learning Modern C++, ובכל סרטון הוא מסביר קצת על, גם על איך הוא בונה סביבת עבודה, כמו, הוא משלב המון המון כלים לתוך Visual Studio, דברים נורא מגניבים, וגם על פיתוח ב-C++ של היום, ולא שלפני 40 שנה או 30 שנה, אחלה פוקים. רציתי להגיד כמה פה. כמובן, תודה רבה לקואפ, שבאמת באו שם אחרי שאני הוצאתי את המייל, קיבלתי מייל מיצחק, והוא אמר לי, אנחנו נממן לכם את המפגש, ופשוט רציתי באמת לומר כמה מילים על
על הקו-אפ, כי באמת מגיע להם, ואני ממש ממש מעריך את זה. הם באמת חברה משפחתית, הוקמה על ידי אבא ושלושה בנים, שמנהלים אותה ביד רמה, ויחד עם עוד שני עובדים, הם בעצם עוזרים לחברות להרים מוצרים באיכות, ב-production quality, קוד איכותי, ו-to meet deadlines, מה שנקרא. מתמחים בללמוד לעומק ולחקור קוד בייסס קיימים, ללמוד לגאסי קוד ולעשות לו ריפקטורים ולהוסיף לו פיצ'רים, לשפר אותו, לתקן אותו ולעשות לו מודרניזציה. עובדים באמת, אני לא יודע אם המילה פול סטאק תופסת על C++, אבל בדרך כלל זה יותר בא מהווב, אבל החל מסרבר סייד, בקאנד, קלאוד, דרך קליינט סייד, אפליקציות, אתרים ודברים כאלה. אם זה משהו שאתם צריכים, יש לכם פרויקט שצריך עוד כמה ידיים מקצועיות כדי לקדם אותו, אז תפנו ליצחק ויושב שם, וזה האתר שלהם. אם אתם מתביישים או לא רוצים, תעבדו דרכי, אני אעשה את החיבור גם עכשיו, גם אחר כך. אז באמת, אני חושב שנגיע את הקליינט, דאגה לנו לפיצות ולחדר, ובאמת, תודה רבה. אג'נדה שלנו להיום, אנחנו קצת גלשנו לדעתי, אבל היה לנו פקקים. נתחיל עם הפינה שלנו, C4GC, אני פה כבר לא כתבתי את ראשי התיבות, אני הנחתי שחלקכם, רובכם זוכרים, אבל זה בעצם ה-Core C++, C++ Core Guidelines, קורן, נכון, של המפגשים שלנו, אחר כך הזה רבע שעה, שלום ייתן לנו הרצאה, הוא מרגיש לנו קצת יותר טוב מהפעם הקודמת, אני מקווה שנהיה לנו להיות מרץ. רפי ייתן לנו הרצאה על ולדרנט, שזה כלי מדהים שעוזר למצוא בעיות בזיכרון בעוד ראנטיים, ובשעה 8:10, ארי יספר לנו על GPGPU וקודה ו-GPU פוגמנט ויש לנו אחלה תוכן היום, אז stay tuned. תודה רבה.